יש מלחמה בעולם. מלחמה בין רוסיה הגדולה ואוקראינה, כביכול הקטנה, כביכול החלשה. ומי יצר את המלחמה? לא פוטין, זלנסקי. זלנסקי הוא יצר את המלחמה. הוא מוצא כגיבור לאומי, גיבור עולמי. והכי מעניין, הוא יהודי. מוצא כיהודי. יהודי שגאה ביהדותו, לא מסתיר אותה כמו אחרים. נקרא כאן משהו שהוא מעבר לגבולות הדמיון. אוקראינה שהייתה מאז ומתמיד, ועד היום, מדינה אנטישמית, בחרה נשיא יהודי. מישהו יכול להסביר את זה? מישהו היה מאמין בזה? אף אחד לא. הייתם שואלים אם זה אפשרי, לא, אבל עובדה. העם הזה אוקראיני שמיליון וחצי יהודים, הוא שחט. מי שרוצה יקרא את הפרוטוקולים של משפט דמניוק. מהיהודים? מיליון וחצי הם שחטו. את הגיבוי נתנו הגרמנים, אבל את העבודה עשו האוקראינים. הם הרבה, הרבה יותר אכזרים. הרבה, הרבה יותר אנטישמים מהגרמנים. עוד מיליון וחצי נהרגו במשך אלף השנים שיהודים גרים באוקראינה. בפוגרומים, בשחיתות, למין תחתת עדי חמליצקי. ואחר כך עוד רשעים ארורים. ליורה, הרבה הרבה. והנה הם בוחרים יהודי לנשיא. בלי רקורד בכלל. זה גם אין סיפור מוזר. ואינם שסיפר בדיחות בטלוויזיה, זה הכל. פתאום אחרתי לקרוא אותו לנשיא. תראו מה קורה, שאדם חסר ניסיון מדיני נהיה נשיא. היהדות שלו נגמרה. הוא יהודי, כי אמא שלו הייתה יהודיה. יש באוקראינה 100,000 יהודים. בגדה יהודה. נכון, הוא נאמן מאוד למולדתו החדשה לאוקראינה. הוא מוכן להילחם, להקריב את הכל בן אוקראינה. אבל את העם היהודי הוא נטש. אמר פעם איש חכם, שבעבר יהודי היה מי שאוהב יהודים. היום יהודי זה מי שבניו יהודים. מי שבניו יהודים. לכן אמרתי, אם אני הייתי אומר את המילה בגד, תקם עליי כל צעקה גדולה. זה הנביא אומר. זה הרמב״ם אמיתי. וזו המציאות האמיתית. זו המציאות האמיתית. וכאן קורה דבר מוזר. ישראל נחלצת בשביל אוקראינה, שיבואו לכאן, שיגורו כאן, מה שלא זוכה שום ישראלי שגמר את הצבא. אף ישראלי שגמר צבא לא מקבל דירה בחינם. תגור באוהל סיירים אם אתה רוצה. אתה רוצה בית, לך לאמריקה, לוואלי, בלוס אנג'לס. למה? בכל תולדותיה אוקראינה הצביעה באום נגדנו. נגד מדינת ישראל. ב-2016 פרסם משרד החוץ האוקראיני גינוי חריף מאוד נגד מדיניות ההתנחלויות של ישראל. למרות שראש הממשלה אז היה יהודי, קרויסמן. מעולם הם לא עזרו לנו. אפילו לא להרים את היד בשבילנו. למה מגיע להם כל זה? הסיבה פשוטה. אלה שלמעלה רוצים כאן משהו יותר גויים, זה הכל. זה הכל. אותם שבאים אלינו, הם רוצים מקלט, הם לא מאוימים. כשאדם צפוי למוות להרוג אותו בארצו,
מקובל בעולם, הוא נקרא פליט. הם יכולים להמשיך לגור שם. רוסיה לא מאיימת עליהם בתור אדם פרטי. ברוב חוצפתו, בשידור לכנסת, אמר זלנסקי, שמה שקורה שם זה כמו השואה שקרתה ליהודים. סליחה, היהודים נרדפו בגלל שהם יהודים. עלו עוול בכפם, חיפשו אותם במערות ובשיחים. מישהו מחפש איזה אוקראיני להרוג אותו? הייתה לפוטין דרישה, אל תכניסו צבא זר מערבי לגבולות המדינה שלי. יכול להסכים זה, אתה לא יכול להסכים זה, זאת שאלה תיאורטית, אל תחתום ברית עם נאטו. זה, אני לא יכול להגיד שאני לא מבין את זה. סליחה, גם ישראל אומר אותו דבר. ישראל אומרת, אני לא רוצה צבא איראני על הגבול שלי. כל הפעולות של חיל האוויר בסוריה, הם למנוע כניסת צבא איראני. למה הוא לא יכול להגיד אותו דבר? אני רוצה למנוע כניסת צבא אמריקאי לגבולות אוקראינה, מה שאתם אומרים. ומה שאמר הנשיא קנדי, כשרוסיה הכניסה טילים לקובה, מי שזוכר.